דרך 2. משתמש חדש, שימוש בתבנית. מה זה תבנית? תבנית היא מוצר דוגמה מוכן מראש, שחוסך לכם זמן מילוי בפעם הראשונה. מתי זה קורה? כשאתם מוסיפים את המוצר הראשון שלכם, המערכת תשאל אתכם, האם אפשר להציע לך את אחד מהתבניות שלנו? איך להשתמש בתבנית? שלב 1. בחירת תבנית תוצג לכם הודעה עם 3 אפשרויות. עוגה מעוצבת, למי שמוסיף עוגות מעוצבות. מארז, למי שמוסיף מארזי מתוקים. עוגת מוס, למי שמוסיף עוגות מוס. ביטול, אם אתם רוצים למלא הכל בעצמכם. שלב שני, לחיצה על התבנית המתאימה. בחרו את סוג המוצר שהכי קרוב למה שאתם רוצים להוסיף. המערכת תמלא אוטומטית את רוב השדות. שלב 3, התאמה אישית. עכשיו פשוט תתאימו. הוסיפו תמונות של המוצר שלכם. שנו את השם לשם המוצר שלכם. עדכנו את התיאור, תארו את המוצר שלכם. התאימו מחיר, המחיר שלכם. שאר השדות כבר מלאים בערכים סבירים. שלב 4, שמירה. גללו למטה, לחצו הוסף מוצר חדש. סיימתם!